תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמוד קט"ו. אנחנו אוחזים באות ב' הגדולה שבתוכה יש אותיות קטנות, והגענו לאות ו'. נקרא עוד פעם את האות למעלה. כותרת של האות: הבינה מעבירה דרך חלון את האור דקומת חוכמה לזעיר אנפין ומלכות. כלי התלבשות שנייה באור חוזר, בלי התלבשות שנייה באור חוזר דמסר דבחינה ב'. ואומנם כשרצה להעיר מבינה, מבינה דאצילות ואילך עד סוף כל האצילות, דהיינו בינה דאור ישר, הנה ודאי שהוא צריך להתלבש גם בבינה, זה האצילות. למה? מטעם שבינה היא העילה והסיבה אל הזון. אז אם היא צריכה לתת לזון, אז האור חייב לעבור דרך בינה קודם. כי אין זעיר אנפין, זה האצילות, ונוקבה, מקבלים אור רק על ידי הבינה. למה? כי היא העילה שלהם. דהיינו, היא הסיבה שדרכם הם מגיעים. אך העניין הוא שלא הועילה הבינה רק למעבר לבד, אלא אור אינסוף המלובש בתוך החוכמה העליונה הנ"ל, ועבר דרך בינה לאצילות. רוצה לומר שכל מה שהגיע מהעליון לתחתון בבחינת אור ישר, דהיינו מבינה דאור ישר, זה הגיע לא בדרך של התלבשות, אלא בדרך של מעבר. דרך של מעבר, האור חייב להגיע מהסיבה לתוצאה. כאשר התפתחו המדרגות, אז בינה היוותה סיבה לכך שיהיה זעיר אנפין. אבל אחרי שיש זעיר אנפין, היא משמשת רק ככלי מעבר. ולכן היא חייבת לעבור דרך הסיבה שלה. אז האור תמיד מגיע מאינסוף, עובר דרך הסיבות, אבל הן לא מלבישות את האור. להלביש את האור זה אומר שיהיה אור חוזר. הרי עד שהאור לא מגיע למלכות, עוד לא מתקיים אור חוזר. לכן צריך שהאור יגיע למלכות. אומר באות ו' שלא הילה בינה רק למעבר. אומר למטה, כל זה נדבר יותר בדיבור הסמוך, שעשינו הבדל בין דרך מעבר לדרך התלבשות. הוא אמר בעמוד קי"ג בטור ב' למטה, שאין זה נקרא התלבשות, כי דלת בחינות דור ישר אינן מתלבשות זו בזו. שאור העליון מתלבש בבינה כדי להעיר לזעיר אנפין. כי מה זה מתלבש? אור חוזר. ובבינה דור ישר לא היה שום צמצום כדי שהאור יגיע אליה ויתעשה אור חוזר. על המלכות היה צמצום. אז האור עובר דרך הבינה עד שמגיע למלכות, והמלכות עושה זיווג. לכן זה נקרא דרך מעבר ולא דרך התלבשות. עוד זין למעלה כותב: ועבר דרך הבינה לאצילות, ולא נעשית הבינה מסך ולבוש ב' כדי להעיר לזעיר אנפין. לזעיר אנפין זה אצילות כמובן. עוד דין למטה, כלומר שאין שהמסך שאור אינסוף יתפשט עליו לזיווג דעקה ויעלה אור חוזר בקומת בינה. ויהיה האור חוזר בקומת בינה זו לבוש ב' על אור אינסוף. בנוסף הלבוש הראשון שיש שם אור חוזר בקומת חוכמה, כמו שנתבהר היטב לעיל. אז איך זה עובד? זה עובד ככה. הרי עולם הצילות מקבל אור. פה יש לנו את עולם אדם קדמון. ופה עולם הצילות. פה נמצאת מלכות של עולם אק.
פה נמצאת מלכות של אצילות. פה נמצא נאמר כתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. פה במלכות הזאת גם יש כמובן כתר, חוכמה וכן הלאה, עד זירנפין ומלכות. האור מאיר באינסוף, יש את האור שלו שמאיר לו. האור הזה ודאי מגיע למסך, פה הוא עושה עליו זיווג דעקה, מחזיר את האור, מבחינת האור חוזר, עושה לבוש ומלביש את האור. זיווג דעקה הרגיל. כאשר הוא רוצה לתת, זה על בחינה ד', זה הוא עושה בשביל עולם אק. כאשר הוא רוצה לעשות זיווג דעקה לעולם הצילות, אז הוא עושה זיווג דעקה לצורך הצילות על בחינה ג'. הוא מלביש אור של בחינה ג', והאור של בחינה ג' הוא זה שמתפשט לפה. אז השאלה עכשיו, כשהאור הזה מתפשט לפה, אז כשהאור מתפשט, השאלה היא, אם כשהוא מתפשט עכשיו עד בינה, האם בינה היא יכולה לעשות לו מסך פה ולעשות על האור הזה זיווג דעקה? הוא אומר לו, למה? כי אין לו מסך. אלא אותו אור הזה מתפשט עד מלכות, ופה הוא עושה זיווג דעקה. ופה הוא עושה... אני קשה לצייר לכם את זה, כי מה אני מתלבט? כי יש גם את הכלי הזה. הוא מגיע עם כלי. וכל זה... נדחה. אז הוא רוצה לומר שאין עוד כלי נוסף לכלי הזה שקיבל מלמעלה מאק. אלא הכלי שקיבל מלמעלה מאק, אותו כלי שקיבל מלמעלה, עם הכלי הזה הוא עושה זיווג דעקה. אין לו כלי נוסף מבינה. כי הכלי דאור חוזר שקיבל מלמעלה, זה הלבוש שלו. אז אם כל האור הזה עכשיו, שקיבל מלמעלה, שהוא אור חוכמה, קיבל מאק, אין בבינה עכשיו לבוש, עוד לבוש כדי להעביר אור לזירנפין. אלא זה רק דרך מעבר, דרך המדרגות. עכשיו הוא יעשה אור חוזר עצמו. כשהוא יעשה אור חוזר, אז הוא יצטרך פה כלי נוסף לעשות, ואם פה יקבל עכשיו אור, אז האור החדש שהוא יקבל, הוא יהיה, נאמר, בכלי אחד, ויהיה לו עוד כלי, ואז יתבטא האור דרך בית כלים. כלומר שזה צריך להגיע עד לפה. זה צריך להיות עד לפה. זאת אומרת, הוא קיבל עכשיו שני כלים, רק ממלכות. הוא לא יקבל עוד כלים מבינה, כלי דור חוזר כמובן. ולכן התלבשות תהיה רק אחרי שמגיע למלכות. למה? כי על מלכות היה צמצום. ואחד שהיה צמצום, שם אפשר לעשות צמצום בית. שם אפשר לעשות זיווג דרכה. אם לא היה, לא הגיע למלכות, אז רק אור ישר. ואור ישר לא מקבל עדיין אפשרות לזיווג דקה וללבוש נוסף. לכן הוא אומר לנו, כלומר שאין שם מסך בבינה. שאור אינסוף יתפשט עליו לזיווג דקה ויעלה אור חוזר בקומת בינה. ויהיה אור חוזר בקומת בינה, לבוש ב' על אור אינסוף. איזה לבוש א' יש לו? אין לו לבוש ב', רוצה לומר, בנוסף, ללבוש א', שקיבל ממלכות דאינסוף, שעשתה זיווג דעקה על בחינת חוכמה כדי לתת לו את אור החוכמה. מאיפה יש שם אור חוזר? דקומת חוכמה. שניתן לו מאק. למה צריך להגיד לא ממלכות דאינסוף אמרנו קודם, אלא ממלכות דאק?
למה צריך לומר כך? למה לא במלכות האצילות יש לו את הלבוש? כי האור עוד לא הגיע לשם. מדברים על המעבר עד שהוא יגיע למלכות, יש לו לבוש אחד של מלכות דור חוזר. עוד חטא, כתוב למעלה. ולכן נעשית הבין המסך ולבוש ב' כדי להעיר לזרנפין, רק בא הוא עצמו דרך חלום. ולא נעשית הבין הלבוש. אלא, כדי להעיר לזרנפין עצמו, דרך חלון, כנ"ל, בלתי שום מסך. למה בלי מסך? כי מדבר באור ישר. מה זה בכל זאת חלון? חלון זה התרשמות התרשמות מהמסך. כוח המסך פועל שם רק במקום ממצאו, כל כוח דין פועל ממקום ממצאו ולמטה, ולא ממקום ממצאו ולמעלה. אז אחרי שכבר היה האור חוזר, אז כל הזמן האור מתפשט למטה. אז איך הוא מתפשט? האם יש בכל זאת הבדל בין האור שמגיע לבינה, לאור שמגיע לזירנפין? הוא אומר, כן, יש חלון. מה זה חלון? מסביר לנו בעוד חטא. עיין בחלק ב' בלוח התשובות אות לבן במילת חלון. שבכל מקום שהמסך פועל להעלות אור חוזר ממטה למעלה, מכונה אביות בשם חלון. וגם כאן פועלת האוויות ממטה למעלה, כנ"ל בדברי הרב. ועל כן מכנה שם הרב את האוויות מבחינת זעיר אנפין, ובחינת מלכות בשם חלון ונקב צר. להיות המסכים שלמטה מקומת חוכמה משמשים שם רק ממטה למעלה, כמו שהתבר לפנינו. אז היות המסך מאיר ממטה למעלה, אז יש התרשמות מהמסך, אבל אין מסך ממש בפועל. ואין להקשות. כאן ממבואר במקום אחר, שגם בעשר ספירות האצילות, יש שמי פרצופים. כמעט צריכה להיות הקושייה. למשל, מי זה בינה דאצילות? פרצוף אבא ואמא. והרי למדנו שיש הרבה זיווגים, כך נלמד בהמשך, שיש הרבה זיווגים באבא ואמא, עד שניתן האור. כל חלק יוד, הוא רק מדבר על הזיווג שנעשה באבא ואמא, יחד עם ריחנפין, לצורך העיבור של זירנפין. אז יש זיווגים לבד. אז איך אתה אומר שאין זיווגים? הרי יש פרצופים. שבכל אחד מהפרצופים יש זיווג דאקה. אומר, למה אי אפשר להקשות? כי יש הפרש גדול ורב ביניהם. להיות כל אלוהי פרצופי הצילות הם חלקים של עשר ספירות לקומת חוכמה. והתבר זה במקומו. מה התשובה? אז מה הם חלקים שונים? אלא רוצה לומר שמה שאנחנו מבחינים בהם חלקים וזיווגים זה רק על דרך משל ודמיון. זה כמו שאני רואה בתוכנית העבודה הרבה מאוד חלקים. אבל זה לא חלקים בפועל. כל הזיווגים שאנחנו מדברים בעולם הצילות, בחלקים שם, זה רק חלקים בכוח. כמו שאני רואה בתוך חדר, תוכנית, שאני רואה פה הבית, בוא החדר הזה, פה הבית הזה, אפילו שאני רואה תוכנית של עיר. ואני יכול לדלג ממקום למקום בהרף עין. למה? מכיוון שאין שם זמן, אין שם מקום, ביחס לזמן ומקום של אותו עולם. אז למשל, אם אני רוצה לדלג מרחוב א' לרחוב ד', מקצה העיר לקצה העיר, בתוכנית של העיר, אני לא צריך זמן בשביל זה, אני לא צריך גם מקום בשביל זה. אני כמעט לא צריך תנועה בשביל זה. למה? כי בראש אין את ההגבלות שיש בגוף. ולכן, אבל בכל זאת אני רואה סרטוטים שמפרידים לי. אז זה כמו סרטוטים בתוך תוכנית. כך הזיווגים בתוך עולם הצילות שאנחנו מדברים עליהם. הזיווגים באים מההגבלות. אז לכאורה יש הגבלות, יש קווים ש... מפרידים בין חדר לחדר. הוא אומר, ההגבלות האלה לא באמת הגבלות כלפי התחתון. והתחתון יכול לעשות את התנועה למרות שאנחנו רואים שיש חלוקות. וזו התשובה. כל אלוהי פרצופי הצילות הם חלקים של עשר ספירות לקומת חוכמה. אז התשובה היא, בקיצור,
החלוקה שם באצילות כמו חלוקה בתוכנית ולא בפועל. עוטט, למה לא אומר? אז גמרנו בעצם את כל עוד ב', ומה שלמדנו בעוד ב', שכל מעבר האור עד שמגיע למלכות של אותה יחידה המדוברת, כל אור שמגיע מלמעלה מגיע בלי התלבשות, אלא רק בדרך מעבר. כשהיא מגיעה למלכות, אז מתחילה התלבשות. כי מי הוא הכלי המלביש? כלי דאור חוזר. עוד ג', לאחר להעיר בעולם הבריאה, מתלבש אור העליון בקומת, באור חוזר דקומת בינה, לבחינה ב'. הכל לפי הכלל בעולם הבריאה, הכלל הוא בחינה ב', וגם כתר וחוכמה הם פרטים דבריאה. אז כדי לקבל את האור בבריאה צריך זיווג דקה. איזה כלי מלביש בבריאה? אור חוזר של בחינה ב'. ונמצא שגם החוכמה נעלמה, והכתר והחוכמה נכללים בתוך הבינה. למה? כי אור הבינה, ההקעה של האור היא רק עד בינה ולא יותר. זה גובה הקומה. אומנם, בבריאה מתלבש האינסוף לבוש אחר בבינה דאצילות. וזאת הבינה נעשית מסך סתום ומלבוש גמור. שעל ידו מקבלים 10 ספירות דבריאה, כולם, אפילו כתר וחוכמה דבריאה, שהם יכולים לחשוב, אולי כתר וחוכמה הם מעל בינה, ואז הם לא יכולים לקבל את האור. אומר לו, כולם מקבלים במדרגת בינה. כל הפרטים באותו גובה קומה, מקבלים מאותו גובה קומה. מה שאמר לנו, שמתלבש אינסוף לבוש אחר בבינה דאצילות, עם זה יש שתי בעיות. א', מה שכתוב בבינה דאצילות, הרי לא בינה עושה מסך. מי עושה מסך באצילות? מלכות. אז ראשית הוא מקבל את האור מהאצילות. רק שמלכות עושה זיווג על בחינת בינה, הוא קורא לזה בינה דאצילות. כי האצילות עושה זיווג על בחינה ב'. זה לא מספירת הבינה, אלא מקומת הבינה. עוטט למטה, כלומר שהמסך והמלכות מזדכים לבחינה ב' שנקראת בינה. מתי? כדי להעיר, כדי שהצילות יעיר בבריאה. ואור אינסוף מתפשט לזיווג דאקה על המסך ההוא. הוא מעלה אור חוזר בקומת בינה כנל. על איזה מסך? של בחינה ב' בעולם הצילות. שאור חוזר ההוא הוא לבוש אחר וחדש על אור אינסוף. איזה לבוש זה? ראשון, שני, שלישי? צריך לומר לבוש שני. בנוסף, על לבוש החוכמה, שבאצילות יש לבוש אחד שהוא גם לא ממש לבוש אבל מעין לבוש, ובבריאה יש בית לבושים במשונה בהרבה מלבוש דאור חוזר של אצילות גופי, של אצילות עצמו. למה? כי לבוש דאצילות הוא מהקעה במסך דבחינה ג' הממשיך אור החוכמה בכל 10 ספירות. ולבוש החדש הזה הוא מעקב במסך דבחינה ב', לכן זה לבוש חדש, זה כבר לא מסך דבחינה ג', שקומתו אינו מגיע להלביש את החוכמה דור ישר, אלא רק לבין הדור ישר לבד. ועל כן, אין בו מאור חוכמה כלום. מה זה אין בו מאור חוכמה? הכל הוא אור אינסוף. רוצה לומר, אין התבטאות של האור כחוכמה, אלא יש רק את ההתבטאות של האור כאור של בינה. הוא קיבל עוד לבוש, ולכן הוא מאיר באופן אחר. פה אני מזכיר שוב, שכל אור מגיע לעולמות, הוא נמצא בעולמות בלבוש, הוא לא נמצא אור חופשי שכל אחד מקבל אותו כפי שהוא רוצה,
אלא האור נמצא בתוך לבוש, והאדם, כמו שהוא רוצה למשל לקבל את המתיקות, הוא לא מקבל את המתיקות ישירות לרגש, הוא מקבל אותו דרך המאכל נאמר. אז המאכל הוא הכלי שמכיל את אותה מתיקות שעליה הוא רוצה להגיע. או למשל, הוא רוצה לקבל את אור האהבה, הוא מקבל את זה דרך איזשהו יחס כזה או אחר מאדם. אמר, נתן לו מתנה, הוא מבטא דרך זה את האהבה. אז האהבה מונחת במתנה, אם הוא לא יודע לפרש את זה כאהבה. אם ניתן מתנה למחשב או לרובוט, הוא לא יוכל לפרש את זה כאהבה. זה רק אומר שבעולם הזה, למשל, אם אור האהבה מונח במתנה, אז הוא מאוד מאוד מוסתר. יכול להיות שבעולם עליון הוא יהיה מלובש באופן אחר, שהוא יהיה יותר גלוי. למשל, בעולם הרגשות, הוא יהיה בנוי באופן אחר לגמרי, אולי במבט עין, אולי באיזושהי הרגשה של התחברות, והוא יהיה אחר לגמרי. יכול להיות שבלי מתנה בכלל, בלי נתינה פיזית כלשהי, אולי רק משהו דק מן הדק בפיזי, כמו מבט, אפשר יהיה להעביר אהבה. אבל מי שירגיש למקום הזה, מי שלא ירגיש למקום הזה, הוא לא יוכל לבטא את האהבה, או לקבל, או להרגיש את האהבה דרך זה. לכן הוא ירגיש, אפילו נבוך, בסתם מבט. הוא ירגיש שאין שם משהו שיכול להחזיק, והוא לא יוכל להחזיק הרבה זמן. אם המבט יבוא אחרי מעשה, או אחרי שיש כבר קשר של אהבה, אז יכול להיות שהוא יכיל אהבה. אבל אם לא, גם אם הוא יכיל אהבה, הצד השני לא יקלוט מזה שום דבר. זה יהיה זר לו. רוצה לומר, שכל אור שיש בכל מקום שהוא, יש בו לבוש. וזה שמקבל את האור, אם הוא נמצא באותו עולם, יש לו את הכלי המפרש את אותו אור. ולכן הוא יכול לקבל את אותו אור. ברמתו. לכן בעולם הבריאה, הכלי המלביש את האור שם, באופן כללי, כמו שבעולם הזה הכלי הוא של זמן ומקום, גשמים, כך הכלי המלביש את עולם הבריאה הוא כלי שנקרא מסר דבחינה ב'. והנה זיווג זה בהכרח שנעשה באצילות. למה? האם זה בחינה ב', למה שיעשה באצילות? כי האור מגיע מהאצילות לבריאה. על ידי מסך וזיווג, שלכאורה היינו יכולים לחשוב לשם מה צריך שיעשה זיווג דקה שיגיע כמו אור ישר. הרי אם היא בינה, זה הצילות שלמדנו באות הקודמת, באות ח' עובר לזירנפין, זה הצילות בלי מסך, אז אולי שיעבור גם מהצילות לבריאה בלי מסך, כי הרי הצילות זה בחינה ג' לאור ישר. אומר לו, פה יש הבדל. היות וזה הבדל בין עולמות, אז יש מסך כבר במלכות. אבל אם היינו באמת מדברים באופן גלובלי, כללי, אז כן, אני צריכים לומר שגם עובר ככה בלי מסך. כי הדלת מבחינות דור ישר עוד באינסוף. כבר עכשיו אני יכול להגיד שיש בריאה, יצירה ועשייה. מקום או בחינה כללית. אבל פה כשאנחנו מדברים על עולמות שיש הפרדה בין עולם לעולם, אז ההפרדה הזאת מכריחה שקודם יהיה לבוש, ורק אחר כך ירד מעולם לעולם. לכן בהכרח הוא אומר שנעשה באצילות, במלכות באצילות. אבל כל 10 ספירות הללו מתלבשים בלבוש דקומת בינה, נמשכים מהמסך או למטה, ובאים בעולם הבריאה כמבואר באור פנימי כנן. עוד יוד, וזאת הבינה נעשית מסך סתום ומלבוש גמור. בשונה מהלבוש של אצילות. למה? כי בין רק לאצילות אין מסך ממש. אומר באות י', כלומר, אף על פי שהאור חוזר עולה בתחילה מהמסך שבהבינה ולמעלה, דיינו בעולם אצילות כנ"ל, אשר גם ספירות דאצילות בהכרח שמתלבשים בלבוש זה, דקומת בינה. אז אם ככה, אם גם אצילות, ספירות אצילות מתלבשות באור חוזר זה, האם הם מאבדים את תקומתם של חוכמה? ודאי שלא.
כל מה שמתלבשים בקומת בינה זה רק בשביל התחתון, לא בשביל עצמם. אם האבא מלביש את התשובה לבן בלבוש או בשפה שהבן יכול להבין, בסוג היגיון שהבן יכול להבין, זה לא אומר שהאבא מאבד את ההיגיון שלו, בצורת התפיסה שלו, את אותו רעיון. הוא מלביש את הרעיון הזה בלבוש שהבן יכול להבין. מכל מקום אומר אין אביות, והסתימה של המסך הזה עולה שם אפילו משהו. האבא עדיין מבין את אותו רעיון, כמו שהוא הבין אותו קודם. גם אם הוא עשה זיווג דעקה, דהיינו, מחשבה חדשה, איך להלביש את התשובה, את הרעיון, לבן. כי הבן לא יכול לקבל את הרעיון כפי שמקבל אותו אב. לכל אחד יש רמת היגיון או סוג היגיון אחר. החוקים של ההיגיון הם אותם חוקים, אבל גובה הקומה הוא יותר קטן. כי אין האוביות ופגם יוכלו לפעול כלל בעליונים מהם. מבחינת קבלה כזו מכונה חלון ונקב. כלומר, בלי שום אוביות, אפילו משהו. על מי אומר חלון ונקב עכשיו? על קבלת האור של בחינה ב' בעולם הצילות, זה דרך חלון ונקב. למה? מכיוון שאין שם מסך בפועל. חלון ונקב בא לתאר שיש איזשהו מעבר, אבל זה לא עושה הפסק. דיינו, העליון יכול להבין את הרעיון או צורת ההיגיון של התחתון. וזה החלון והנקב. אז החלון והנקב הזה הם צורת היגיון חדשה שקונה בעולם הצילות לצורך עולם בריאה, אבל זה לא יוצר שם לבוש אחר או מסך אחר. כלומר, בלי שום אוביות אפילו משהו. מה שאין כן, בואו חוזר היורד למטה מהמסך שבין הצילות לבריאה, שם יש התלבשות בפועל ולא ייקרא חלון. כי חלון נקרא שיש מעבר בלי לבוש, בדרך מעבר. אבל אם המעבר הוא בדרך לבוש, הוא צריך כבר לבוש שלא חוזר. צריך זיווג דעקה. דהיינו 10 ספירות הבאות בעולם הבריאה. הרי כוח ואוביות המסך הוא כל שורש של התפשטות האור אינסוף בהם. עברנו לעמוד קופתת זין. ולפיכך נעשה המסך סיתום או מלבוש גמור. איזה מסך? מסך שבין בריאה, בין הצילות לבריאה. נעשה סיתום ומלבוש גמור, המקביל את אור אינסוף, מלהלביש שם משהו מאור חוכמה. למה? שהרי הוא מסר את הבחינה בין, שהוא לא נותן לאור חוכמה לעבור דרכו, אלא כשמגיע אור חוכמה, הוא מתנגד אליו. שאין אור חוזר שלא מגיע לחוכמה, אלא לבינה דאור ישר בלבד. וזה שכותב הרב, שנעשה מסך סתום. למה סתום? הרי מסך צריך להעביר את האור. ואם תפקיד המסך להעביר את האור, מדוע אומר סתום? אלא סתום מאור חוכמה וממוסך על אור בינה. אם הגיע אור חוכמה הוא סותם אותו, לא נתן לו לעבור. אם אור בינה רוצה לעבור אור של מבחינה ב', מה הוא עושה? עושה לו זיווג דרכה ומעביר אותו על ידי זיווג דרכה. זאת אומרת, הוא מצומצם, המסך מצמצם את אור חוכמה וממסך את אור בינה. על אור חוכמה זה קיר, לא עובר, אין מעבר. על אור אינסוף, כל שכן, זה כבר המסך שבין אק לאצילות צמצם. אז אנחנו רואים שיש הבדל בין צמצום למסך. צמצום לא נותן בכלל לאור לעבור. מסך נותן לאור לעבור דרך לבוש של אור חוזר. לכן אומר לעשה מסך סתום. כלומר שסותם את אור הצילות, דהיינו אור חוכמה, מלופיע בעולם הבריאה אפילו משהו. ואיתם שמסך זה משפיע אל הבריאה ממעלה למטה כמבואר, שמה שנותן המסך לעבור זה רק לאור הבינה. לכן עולם הצילות עושה זיווג לבחינה ב', מלביש את האור באור חוזר דבינה, ואז המסך נותן לו לעבור. אבל אם הוא ייתן לבוש לאור חוכמה, של חוכמה, אומר לו לא, הלבוש הזה לא מתאים.
הלבוש הזה מתאים לעולם הצילות, הוא לא מתאים לעולם בריאה. אז אם אתה רוצה להיכנס עם בגדים כאלה, עם לבושים כאלה, לעולם בריאה, לא נותנים לך להיכנס. אומר, למה? אבל אני לבוש. אתה לא לבוש למקום הזה. להתלבש לעולם בריאה, צריך לבוש נוסף. ולכן, רוצה לומר לנו, שהמסך שבין הצילות לבריאה, מצמצם על אור חוכמה, ממסך על אור בינה. מדברים מחשבה טלפתית, זה עברת אור בלי כלי? זה עברת אור בכלי של מחשבה, שהוא כלי זך מאוד, שזה לא בכלי רגיל של עולם הזה. זה כלי של עולם המחשבות, שהוא כלי שאנחנו, הוא קיים, אבל הוא כל כך דק, שאין לנו אחיזה ותפיסה בו ממש, ולכן אפשר להתבלבל בו. אפשר להרגיש אותו משנמצא בעולם המחשבות, אבל אי אפשר, למשל, לא היית רוצה שאת חשבון הבנק שלך ינהלו בצורה טלפתית. מדוע? כי יכולים לטעות בו. ואם היית רוצה איזשהו תשלום, והיית הולך לעשות איזושהי עבודה לאיזו חברת אינטרנט גדולה, והיום אומרת, תשמע, אנחנו בטלפתיה נחשוב כמה ניתן לך לשכר הזה, ואחרי שנה שעבדת, יגיד לך, אנחנו בטלפתיה, אנחנו חשבנו שאתה אומר לנו רק 5 שקלים שאתה רוצה, ולא 5 מיליון שקלים. לא היית סומך על טלפתיה. למה לא היית סומך? מכיוון שיש בה תפיסה קצת, אבל זה משהו שהוא לא ברור, כן קיים, לא קיים, למרות שהוא קיים. טלפתיה זה דבר שקיים. ורגע זה דבר שקיים שיכול לעבור מאדם לאדם. אפשר לומר שזה כלי יותר דק. הוא כל כך דק, כי עולם המחשבות עדיין הוא בתוך העולם הזה. אבל הוא החלק שהגיע, זה נקרא הזכר, שהגיע מעולם העליון לעולם הזה. אז זה רק כמו צד הזכר. אין נקבה ממש שיכולה לאחוז בו. זה כמו זכר בלי נקבה. לכן זה דבר מופשט. בדברים המופשטים, יש לנו תפיסה חלקית, תפיסה בהם לא קבועה. יכולים להיות ולהיעלם, להיות ולהיעלם. תפיסה, תפיסה נקבית, היא תפיסה יותר פרקטית. ולכן, קיים כזכר, בלי נקבה, צריך להיזהר בזה, לפעמים אפשר לתפוס מזה, אבל לא להרבה זמן, כמו המופשט. תופסים קצת וחוזרים. כמו שקופצים, רואים, ונופלים חזרה. אי אפשר להישאר למעלה כל הזמן. ולכן אי אפשר לחיות רק את הטלפתיה, אי אפשר לחיות רק את עולם המחשבות, אנחנו נמצאים בעולם מעשי, צריכים לחזור למעשה, אבל בהחלט צריך להעריך את עולם המחשבות. הטלפתיה של עולם המחשבות, יותר צריך לתפוס אותה כמציאות, שאנחנו רוצים להתקשר למחשבות של העליון. ואני עושה מעשה שמגרה אותי לחשוב את המחשבה כמו העליון, והקשר שלי לעולם העליון הוא קשר טלפתי. לעולם הזה הוא קשר מעשי, לעולם העליון שלי הוא קשר טלפתי. כשאני רוצה בתוך העולם הזה, בין ישויות בעולם הזה, לייצר קשר טלפתי, זה רק קשר עליון, לא קשר מעשי. קשר מעשי, כמו שנתן לנו דוגמה קודם, על ענייני עבודה, ענייני פרקטיים, לא צריך לעשות את זה טלפתי. אבל ענייני אהבה, ענייני מחשבה חברית, בין בני אדם ברמה גבוהה, עניין של העברת מחשבות רוחניות, יכולה בהחלט לעשות בצורה טלפתית. וכן הרבה פעמים אנחנו עושים מעשים שמגרים את אותה טלפתיה. למשל, מניחים תפילין. שואל בן אדם, אני לא מבין, איך המעשה הזה מעביר את המחשבה המשמת הזאת? לא, זה רק צריך לגרות אותה. זה לא צריך להעביר אותה בצורה שאתה מבין בעולם הזה. כי זה רק מגרה משהו בעולם המחשבות. כי אם זירן פינדה צילות מניח תפילין, ואתה פה מניח תפילין, אתה רק מגרה את המחשבה לראות אם היא תוכל לעבור בצורה טלפתית. זה כמו הכוונה. לכן זה לא תמיד עובר. לפעמים זה עובר, לפעמים זה לא עובר. יכול להיות שבן אדם מניח תפילין 70 שנה ולא צריך לתפוס את המופשט הזה. לכן זה רק, כל המעשים פה הם גירוי לאותה טלפתיה. אז טלפתיה, קשר של זכר. מעשה, קשר של נקבה. העברת כוונות ומחשבות היא טלפתיה. העברת מעשים שמחזיקים מחשבות הם מבחינה מעשית בגוף ממש. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מדוע המעבר
מבינה דאצילות לזירן בין דאצילות נקרא חלון. שאלה שנייה, מה ההבדל בין מסך לצמצום? שאלה שלישית, על איזה בחינה משמש המסך שבין הצילות לבריאה בצמצום, ועל איזה במסך? שאלה רביעית, מדוע אומר שיש לבוש חדש כאשר האור מגיע לעולם הבריאה מהצילות, ולעומת זאת כאשר עובר מחוכמה דאצילות לבינה דאצילות אין אור חדש? עד כאן היום, תודה רבה.